כנסיית סטפן, והפעמונים מצלצלו, והחזון שלו, הוא לא סתם קיבל תמיכה, הוא קיבל תמיכה בגלל שהיה לו חזון לנצר את העם היהודי ולבולל אותו, ככה הוא ראה פתרון לאנטישמיות. אני אומר את זה? לא. זה מחקר של אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת חיפה, סליחה, בשנת 95. הרב קוק גם כנראה חי הרבה שנים קודם, לא ראה את המחקר הזה, אבל מי שראה את היומנים אחר כך של הרצל לא היה יכול להספיד אותו כמשיח בן יוסף יותר. בסדר? לא, זה בדיוק. עכשיו, מה שרוצה להגיד לכם זה ככה, דוד בן גוריון הוא בונה חופשי, הוא פרימייסון, הוא מוסוני. יצחק רבין בונה חופשי. יש רשימה של רשימת הבונים החופשיים. גם היום אפשר לראות את זה. פשוט גם באינטרנט תוכלו לראות את זה. יש רשימה של כל מי שנכנס לבונים החופשיים. ובכלל הדברים זה הרבה מנהיגים. זה שמעון פרס, שהגיע לדרגה 33. גם בנימין נתניהו, אתם יודעים, אבל הוא סיריאל נמבר 2804, דרגה 33, כי כתוב לך דרגה 33 רשימה. אז תורה, יאסר ערפאת, בנימין נתניהו, איפה זה רשום? איפה זה רשום? יש אתר. אבל אתה גם יכול להדגים אתר. אבל לפי מה שאתה אומר, קודם כל לפי מה שאתה אומר, הקדוש ברוך הוא עושה את העבודה די טוב, ואת כל אלה שהוא גמר אותם, את הרצל ואת שולחיו, הוא גומר אותם די טוב בלי שניגע בהם. אתה צודק. אז הקדוש ברוך הוא עושה את העבודה די טוב. אבל בנימין נתניהו... אבל לא דיברנו עכשיו, לא דיברנו על הקדוש ברוך הוא. עוד לא דיברנו על הקדוש ברוך הוא. אני אדבר על הקדוש ברוך הוא בזמן. יש סדר לדברים. אני אוהב סדר, אני... אבל את התואבות האלה, לא צריך להזכיר אותם בכלל, כי הקדוש ברוך הוא גומר אותם. חבל להזכיר אותם בכלל, אם עכשיו הוא זמן. חבל להזכיר אותם בכלל. אתה מעורר אותם, אתה מחזק אותם בגלל שלו. על המודעות לאנשים שלא יודעים. יש הרבה אנשים שהם לא מודעים. אני מבקש להתקרב ביניים. אני מבקש להתקרב ביניים. עכשיו תראו, אני אגיד לכם משהו. בסופו של דבר מה שקורה זה שיש לכם פה, יש פה שלטון שהוא בעצם, מי שהקים אותו, אפילו מי שכתב את ההמנון, כן, את ההמנון של התקווה, גם הוא היה בונה חופשי. למעשה כל ראשי הציונות קיבלו תמיכה גבית מהבנים החופשיים, ואני אשאל אתכם שאלה פשוטה, מי הקים את מדינת ישראל? התשובה היא, האומות המאוחדות עשו הצבעה. והשאלה היא, מי הקים את האומות המאוחדות? השאלה היא אחרת, למה באנו לפה בכלל? למה באנו? אולי נשאר במרוקו, נשאר בטריפול, נשאר במצרים, נשאר במצרים, נשאר במצרים, נשאר במצרים, נשאר במצרים, תן לנו לדבר בזה. זה לא לעניין, זה לא לעניין, באמת, זה לעניין. זה לעניין, צריך תשובות, כמו צריך, לפי מה שאתם אומרים, אני רוצה ללכת כדי לימד כל אחד המדינה שלו. זה לא לעניין. זה לא לעניין, אני מבטיח לך שהוא לעניין. אני מבטיח לך שהוא לעניין. אני רוצה לדבר על משהו אחד, אתה רוצה לדבר על משהו אחר. אני לא רוצה לדבר על משהו אחר. אני בחרתי על מה לדבר. למה אתה כופר אותי? אני מדבר על מה שאתה מדבר. אני שאלתי שאלה כדי להוביל למקום שאתה לא יודע לאן. אני רוצה להוביל למקום אחר. אז עכשיו אני חוקר חקירה אחרת ממה שאתה רוצה לחקור. את החקירה שלך, דבר איתי בצד, אני מדבר איתך אחרי זה. בסדר? אני רוצה לחקור אחרת. אני שואל שאלה, מי הקים את מדינת ישראל? התשובה היא, האומות המאוחדות עשו הצבעה באום, נכון או לא נכון? לא נכון. לא נכון? הם הקימו את המדינה. זה לא נכון, הם לא הקימו את המדינה. הקדוש ברוך הוא הקים את המדינה. אנשים באו מהגולה. סיימנו את ההרצאה. שאלת אותי שאלה, אני אענה לך, אנשים באו מהגולה, ונהרגו פה למען המדינה, והקימו את המדינה. בסדר, אף אחד לא אמר שלא. אף אחד לא אמר שלא, זה לא נושא בכלל. זה לא בכלל. אני רק מבקש באמת, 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 תמתין בסבלנות. תשתה הרבה מים ותמתין בסבלנות. תראו, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, תשמעו. האומות המאוחדות בעצמם, כן? הם בעצמם הוקמו על ידי הבונים החופשיים. והייתה החלטה מוקדמת להקים את מדינת ישראל, והשאלה היא למה? ואני אגיד לכם למה הייתה החלטה מוקדמת. מי אומר את זה? יש ספר שנקרא Moral and Dogma של אלברט פייק, מ-1889. ממש, ואלברט פייק הוא בדרגה 33, זה האנציקלופדיה של הבונים החופשיים. והוא כותב משהו שנראה כמו נבואה, אבל בעצם זה לא נבואה. הוא הארכיטקט, הוא המתכנן שלהם, הוא המסרטט, והם פועלים לפי התוכנית שלהם.
מה הוא אומר? הוא אומר ככה, תפרוץ מלחמת עולם ראשונה, ואז יקום הגוש הסובייטי, ויהיה פה מאבק, מלחמה קרה, יהיה מה שנקרא מאזן האימה, כן? ואז, אחרי האסונות שיהיו במלחמת עולם ראשונה, יקום גוף שהוא ייחוד הלאומים כדי לנסות לפתור את הבעיה. ואחר כך תפרוץ מלחמת עולם שנייה. במלחמת עולם שנייה, מה שיקרה אומר זה שאיחוד הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות, כאילו כבר הם יצטרכו ממש להיות הגוף הדומיננטי ביותר כדי לפתור את בעיית העולם. ואז תקום מדינה יהודית במזרח התיכון. הוא כותב את זה ב-1889. וואו, איך קוראים לו? אלברט פאי. ולמעשה כולם אומרים, וואו, מה, הוא נביא? רבותיי, הוא לא נביא. הוא אולי מחשב בדרגה 33, אבל הוא לא, מה שהוא עשה, הוא סרטט לבונים החופשיים איך לעבוד. יש ספר 30-30? מה זה? יש 30-30, מה שדיברת על? לא, זה לא 30-30, זה נקרא Moral and Dogma, ספר של אלברט פאי. בספר שלו הוא כותב, כן? הוא בעצם מסביר מה הולך לקרות, ולמעשה הבונים החופשים פעלו לפי התוכנית הזאת. הם, השאלה היא לאן הם רוצים להוביל. אז תקום מדינה, אוקיי, אז תקום מדינה יהודית במזרח התיכון, אז מה יקרה? אז הוא אומר שבאמת מה שיקרה זה האש תתחיל מסביב לסוריה, כן? יהיה וורטוסיס, יהיה מערבולת של מלחמות סביב סוריה. ובסוף, המערבולת הזאת תעבור לירושלים. ואז, התחיל מלחמה בין הנצרות לאסלאם על ירושלים, כי זה יהיה מלחמת דת, ואת השלישית, הדת השלישית, היא קטנה, היא לא נכנסת לכל המלחמות האלה, היא תשב בצד, היא התרנגול הקטן שנשאר בצד, רואה את התרנגולות הגדולים בעלול, ככה נלחמים אחת עם השנייה, אחרי שמורגים אחד את השני, אז היא באה ואוכלת אותה. מכירים את זה? כן. כל פנים, למעשה, מה שהוא אומר, ואז אנחנו, אחרי שהם ילחמו, האסלאם והנצרות ילחמו אחד עם השני, אז אנחנו נוכל להאשים אותם בשפיכות דמים ופשעים נגד האנושות. ואז הסדר העולמי יקום, ואנחנו ניקח את ירושלים כבירת הסדר העולמי החדש. עכשיו שימו לב, הנקודה היא ככה, זה גם תואם את מה שכתוב בתנ"ך. חרב, בזכריה, חרב אורי, על אמיתי, על רועי ועל גבר אמיתי. מי זה רועי? אומר המלבים, מוחמד שחושב שהוא הרועה שלי. וגבר אמיתי זה ישו שחושב שהוא העמית שלי, שהוא מתמודד יחד איתי, הוא גם כן אלוקים. חרב הוא על רועי ועל חרב אמיתי, ובאמת, ושמתי את ירושלים סף רע לכל האומות, והאומות יגיעו לירושלים, לצבוע לירושלים 70 אומות, ויתחילו ללחם 35 מדינות ממזרח, 35 מדינות ממערב, יתחילו ללחם אחד בשני. ואת השלישית, אומר הנביא זכריה, הדת השלישית, האוויר באש, וצרפתם כצרוף את הכסף, ומחנתם כבחון את הזהב. השלישית זה הדת היהודית. צרפתם כצרוף את הכסף, ומחנתם כבחון את הזהב. מה זה אומר? אני אומר ככה, תראו לעצמכם שאני לוקח עכשיו נפה, סליחה, אני לוקח עכשיו אש, מתיך את הכסף, נכון? ואז אני מוציא את הנקודות השחורות, אתה לא רוצה להיות, לא רוצה להיות יהודי, אבא, שלום, לך. אתה לא רוצה להישאר בארץ הקודש, לך, שלום. אני מוציא את הנקודות השחורות, לוקח את הכסף, ועושה ממנו גביע לקידוש, כן? ומבדיל בין ישראל לעמים, בין יום השביעי שיש שמר מעשה. רבותיי, זה צרתים קיצור את הכסף. מה דומה לזה? הפחד שאנחנו עוברים פה, מתיך את הלבבות. מה קורה לאנשים שהם הולכים רק בדרכי טבע? כאן יהיה הפחד הגדול ביותר בארץ ישראל. הפחד הגדול ביותר. מכל העולם. ומה שיקרה זה שמרוב פחד, הרבה ערב רב יקומו ויברחו מפה. הם יתפסו את המזוודות שלהם ויברחו מכאן לחוץ לארץ. לאן? לפמה קאמפס, למחנות ריכוז באמריקה, למחנות... יש שואה עולמית. הם יברחו מפה וישר למקום הסכנה. למעשה מי שישאר פה זה מי שמחזיק בנבואה, באמונה, בהבטחה האלוקית, בארץ הקודש. וממשיך להחזיק יעקב חבל נחלתו, מחזיק חזק בחבל, בחבל האמונה ובארץ האמונה. הקדוש ברוך הוא לא שם משתמש בפחד, הוא משתמש בפחד כדי להפריד את הערב רב מעם ישראל. כי הערב רב הוא בעצם הולך בדרכי טבע. הוא לא חושב שאין, מבחינתו אין אלוקים ואין נשמה ואין כלום, אז מה הבעיה?
יש פה פחד גדול, טוב, בוא נלך לגרמניה, בוא נלך לארצות הברית. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני יכול לומר לכם שארצות הברית מצורעת, יש שם 1,000 מחנות ריכוז. 1,000 מחנות ריכוז. אני אומר את זה כבר הרבה שנים. אז תכנסו לאינטרנט, תסתכלו לרגע טוב. זה נקרא FEMA Camps. הרבה טייסים טסו מעל האזורים האלה, צילמו את המחנות ריכוז האלה. יש railroads, פסי רכבת, ישר מהערים הגדולות, ישר למחנות הריכוז האלה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל מדיסון, ג'ורג'יה, המידווסט, חייתי, הייתי טייס בארצות הברית, יש לי חברים טייסים שמספרים לי את הדברים גם כן, ויש, אתם יכולים לראות את זה באינטרנט, היה זה כבר מפורסם, אבל אני התחלתי לפרסם את זה כבר לפני הרבה שנים, וכתבתי, לפני 7 שנים הוצאתי את הספר הזה, יש אלוקים, 300 עמודים אחרונים של הספר, מדברים רק על הסדר העולמי החדש, דיברתי על זה לפני 7 שנים זה יצא. וסיפרתי למה הם רוצים לדלל את אוכלוסיית העולם, למה הם רוצים 90% דילול. לדלל את האוכלוסייה בעולם. וגם מה עם מלחמת אחים בסוף תהיה? רגע, הם רואים שלא הולך להם, כי יהודים זה לא התרבות של מלחמת אחים, אז הם רואים שזה הולך להם, אז הם מנסים עם הערבים. כי השיטה היא הפרד ומשול. וזה שיטת רומא, כן? אז זה order out of chaos. זאת אומרת מה זה order out of chaos? סדר עולמי מתוך בלגן, יצירת בלגן כרגע, יצירת, להרוס את העולם הישן, כן? ואז ליצור עולם חדש, זה סדר עולמי חדש. זה חלק ממה שאת רואה עכשיו מתחת לאף שלה, כשאת רואה את הערבים, מישהו מממן את זה. זה ממומן, נכון? זה ממומן. האילומינציה. נכון. זה ממומן. אגב, שתדעו שזה לא ממומן רק עכשיו, אנחנו היינו יכולים מזמן להסתדר עם הערבים. מי שמממן את כל החטיפות, והרבה פעמים זה האילומינטי שנמצא מתחת לפני השטח, הם רוצים שאנחנו נסתכסך. גם להם יש עניין לקחת את בית המקדש. זה לא רק שהערבים רוצים את מסגד עומר ואנחנו רוצים את בית המקדש בהר הבית. מי שרוצה לבנות במקום המקדש את המקדש שלו, זה הלוספריאנים, הם רוצים לעבוד את הסמך מן. ולא רוצים להגיד לכם איזה קורבנות הם רוצים להקריב שם, כדי שלא תיבהלו ממני, כן? אבל... תגיד, ילדים. לא צריך להגיד הכל. תשים 3 נקודות, תשאיר לדמיון, וזה הכל. זה מסרטייה הדין, בבית כנסת. אבל רבותיי, כן, הם רוצים לסכסך אותנו, שאנחנו נהרוג אחד את השני, ובסופו של דבר הם יעשו טייק אובר. זה בדיוק מה שהם רוצים. ג'ון קרי בא ומדבר על השלום. תדעו לכם שמתחת לפני השטח, הם לא היו רוצים שיהיה פה שלום, נקודה. הם רק מציגים את עצמם כן של שלום. זאת הדוקטורינה שלהם. הדוקטורינה שלהם היא כזאת שאני תכף אסביר את זה, אז אתם תבינו מה זה, איזה דוקטורינה שלהם, בונים, איך הם עובדים, למה לא מזהים אותם כאויב האנושות? הם יודעים לעבוד. לדעת איך הם עובדים. יש להם שיטת עבודה שהם יראו, תורמים לאנושות, בוני האנושות, אבל בעצם הם מובילים את החורבן של העולם הזה כדי ליצור את העולם החדש שלהם, אבל בעזרת השם הקדוש ברוך הוא רוכב עליהם כדי אומנם להרוס את הרשע של העולם הזה, אבל ליצור סדר אלוקי חדש. אבל זה עוד משהו. מי המנהיג שלהם? אני תכף אצביר. רבותיי, שימו לב, מדינת ישראל יש לה בעלים. הבעלים של מדינת ישראל זה רוטשילד קנה את השטחים, זה תאגיד. רוטשילד קנה את השטחים פה במדינת ישראל, וכל אדמות המנהל היא שלו. יותר מזה, רשות המיסים שלו. אני לא אגיד לך עוד כמה דברים ש... בסדר, מדינת ישראל היא בעצם, יש לה בעלים. הוא יכול לפטר את מנהל העבודה שלו, בנימין נתניהו, מתי שהוא רוצה. נכון, כיוון שבנימין קשור לרוטשילד והוא עושה את העבודה טוב, בדיוק לסביעות רצונו של רוטשילד, אז הכל טוב. אז כפי שאמרתי, הוא נמצא. אבל מה שרוצה להגיד לכם זה כזה דבר, יש פה בעיה שאנחנו לא שמנו לב אליה. מה הייתה, למה בעצם נמנתה מדינת ישראל? מדינת ישראל לא נמנתה כדי לעזור ליהודים, מבחינתם. זה הקדוש ברוך הוא רוכב עליהם, יש לו את התוכניות שלו, וברור. אבל אני לא מדבר איתכם על מה הקדוש ברוך הוא, איך השם בהנהגת השלמות שלו רוכב על כל הרשע ומוציא רק את התוכניות שלו בסוף.
אני מדבר איתכם כרגע על התוכניות שלהם, כדי שתבינו את חרצובות הרשע ואת ה, את ה, את, את כוונת הזדון שלהם. העם היהודי מפריע לגויים. הוא מפריע לגויים. הוא נמצא בכל מקום, הוא מפוזר בין העמים, כמו שאמר המן. יש לנו עם אחד, מפוזר בין העמים, הוא מפריע להם. תסתכלו לרגע על האמנים של הרצל, אתם תראו, אתם לא תאמינו מה שיש לו להגיד. אתם תראו כתבים ממש אנטישמיים. לא תאמינו איך הוא מדבר האיש הזה לך. הוא מעריץ את אלה שרודפים את העם היהודי, ולא את הנרדפים. לא את הקורבנות. הוא העריץ את גרמניה, ורצה ליצור פה גרמניה קטנה. והיהודים? לא, זה דת באושה, שצריכה לעבור מן העולם. לכן הוא רצה לנצר את התוכנית, ולכן הוא גם קיבל תמיכה. אני רק רוצה טיפה שנקבל את הדברים יותר בפרופורציה. אז שימו לב, למעשה מה שעברו ככה, בואו נכנס את כל היהודים למקום אחד, נרכז את כל היהודים למקום אחד. כשהיהודים מרוכזים למקום אחד, דבר ראשון, הם מאמינים בברירה הטבעית. החזק שורד, החלש נכחד, מלחמת המינים בטבע, יש 2 מיליארד ערבים, כמה, 6 מיליון יהודים, יאכלו אותם. אז כבר הם ציפו שהערבים יעשו את העבודה, וזה לא קרה, כי יש אלוקים. אבל אז הייתה להם תוכנית אחרת. אז אנחנו עם סנקציות כלכליות וביטחוניות של האומות המאוחדות, אנחנו 194 מדינות, אנחנו נבולל אותם במשפחת העמים ונתערב במלחמת תרבות וניתן עידוד לסנטולוגיה ולאנתרופוסופיה ולהרי קרישנה ולכל הכתות, כדי למשוך את המונופול מהיהדות האורתודוקסית, כדי לבולל את העם היהודי. ויש פה מלחמת תרבות. אתם יכולים לראות פה מה שקורה פה, מי שקצת ערני יודע שיש פה מלחמה אמיתית, מלחמת תרבות. הקרן ישראל החדשה נכנסת לתוך משרד החינוך ונכנסת לכל מיני מקומות, רק כדי למחוק את היהדות מהמפה. מזרח תיכון חדש, שמעתם את זה פעם? כן. מזרח תיכון, שמעון פרס. מה זה מזרח תיכון חדש? בלי דתות, תואם סדר עולמי חדש. הוא גם היה באילומינטי. כן, כן. הוא הכתיר את הנרי קיסינג'ר לדרגה 33. הוא נתן להנרי קיסינג'ר, שכתב שב-2012, שבעוד 10 שנים מדינת ישראל לא תהיה קיימת, הוא מתכוון 2022, מדינת ישראל לא תהיה קיימת. הוא מהראשים שלהם. אז שיון פרס, רואים שזה טקס הזה שהוא מכתיר אותו, הוא ממש מהראשים שלהם. מה שרוצה לומר לכם זה גם דוד בן גוריון, הייתה לו גישה וראש נוצר, הבן שלו התנצר, לא יודע אם אתם יודעים, הוא בירך אותו כשהבן שלו התנצר. וכשהבן שלו התחתן עם נוצריה והתנצר. האנשים האלה, הם חשבו שאנחנו, הם חשבו שהעם היהודי זה זבל אנושי, זה אבק אדם, וזה תרבות, אנשים לא, שמה שצריך לעשות, זה באמת צריך להפוך אותם לנאורים, כמו הנוצרים האלה, כמו הגרמנים, כמו ה... הבנתם? זאת התפיסה שלהם. לכן הם קיבלו מהבונים החופשים תמיכה, וכולם, תשימו לב, כולם בונים חופשים. אבל זה גם בגלל כסף, הכסף מעבר אותם. נכון. כסף, כבוד. גם, כן, נכון, ברור. אבל זה גם השקפת עולם, זה גם תפיסה, זה גם סוג של אמונה. של להיות עם חופשי בארצנו. אני עכשיו רוצה להגיד לכם משהו, תשמעו. אחרי שזה כך, אז הם היו בטוחים שקודם כל הערבים יעשו את העבודה. זה 2 מיליארד ערבים, נגיד 6 מיליון יהודים לכל היותר, הם יאכלו אותם. אבל אם זה לא קרה, נבולל אותם משפחת העם ידי סנקציות כלכליות וביטחוניות שלב ב'. לא קרה, נשמיד אותם. נשמיד אותם. במדינה קטנה, הנה, כינסנו את כולם לאותו מקום, זה יהיה מחנה ריכוז אחד גדול. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם חושבים שזה לא קורה. אז בואו נגלה לכם סוד אחד קטן, ונתחיל לרגע לעשות חשבון. אנחנו התרגלנו על ידי המדיה והתקשורת ששוטפת לנו את המוח במשך כל התקופה שמדינת ישראל באמת דואגת לנו, אבל בואו נסתכל לרגע על ההיסטוריה ולא על מה שמשדרים לנו בתקשורת. תגידו לי, שאלה פשוטה, מישהו שמע על פרשת האנטרקס? הוא אומר 2, מי שהיה חזי לוי
ואש, שהפרויקטור. נכון. שפיקדו אז היו רפואה ראשית. מישהו שמע על פרשת ילדי תימן? מדינת ישראל גם משהו מפצה, נכון? פיצוי, 150 אלף למשפחה שנטף לה ילד אחד ו-200 אלף למי שנטף לה שני ילדים. אני רוצה לשאול, זה לא סוג של הודעה שבעצם מדינת ישראל קצת השונה בזה? בוא נגיד שהיא לא אשמה, זה קרה מתחת לאף שלה והיא לא מנעה את זה? היא הייתה אמורה למנוע את זה, זה היה עם הרבה משך. תגידו לי, פרשת הגזזת של 200 אלף ילדי מרים מצפון אפריקה, שפשוט עשו להם, לא יודע אם אתם יודעים איך עשו את זה, אבל פשוט שמו להם דבק, נייר דבק על הראש, וטרח עובדו להם את השיער בבת אחת, ואז סרטטו להם את הראש, את חמשת החלקים של הראש, וכל יום הקרינו בתדרים נורא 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 גבוהים על חלק אחר במוח. אנשים מתו בקצרות שנים ממחלת הסרטן. שאלה פשוטה. מחלת פרשת הגזזת, פרשת ילדי תימן, פרשת האנטרקס לחיילי צהל הקרביים שאספו את המחירות קרביות לבקום וסיפרו להם שהמלחמה הבאה הולכת להיות מלחמה ביולוגית, מלחמת האנטרקס, ולכן אנחנו עושים ניסוי סודי, תחתמו שאתם לא מספרים להורים שלכם. רבותיי, חלק מהם מתו, חלק מהם נפגעו עד היום. אבל אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, בואו נמשיך הלאה. בואו נתחיל יותר קדימה. זוכרים את פרשת קסטנר? לא. לא זוכרים פרשת קסטנר? זה כבר הגזמת. הגזמתי. טוב, בסדר. נספר לכם פרשת קסטנר. נספר לכם. תנועת מפאי, בתקופת מלחמת העולם השנייה, עוד לא קמה מדינת ישראל, דוד בן גוריון, ראש תנועת מפאי. כן. סבא שלה. כן. מה שקורה זה שהיה איזה צדיק אחד, שקראו לו רב מיכאל וייס מנדל, הוא כתב ספר, גשר צה. אבל הצדיק הזה, מה שהוא עשה, הוא הלך לגבול, כן? לגבול הונגריה, הוא היה משחד קציני אס-אס עם כסף, ומוציא עוד יהודי, ומעביר אותו לשוויץ, ועוד יהודי, ועוד יהודי, ומציל אלפים, אלפים, עם שוחד, לקציני אס-אס. ואז הוא ראה שהולך לו. הוא שלח טלגרמה לסוכנות היהודית בארץ ישראל. והטלגרמה הזאת כזה, כמו מוסיף של מברק כזה, כן? והוא אומר להם, תשמעו, תשלחו לי כסף, אני מציל הרבה יהודים. הסוכנות היהודית אומרים לו, תשמע, תפסיק את העבודה שלך, אנחנו שולחים את הנציגות שלנו, של ועד ההצלה של הסוכנות היהודית, אנחנו נציל יותר ממך, יש הרבה יותר משאבים, יותר כסף. מגיע יואל ברנט וקסטנר, הם מגיעים לשטח. קסטנר, עכשיו אני אעצור לרגע, שימו לב, אחרי המלחמה, התפרסם בעיתון הצופה, זוכרים תראו לי, עיתון הצופה? עיתון הצופה, מישהו בשם גרינוולד, פרסם, קסטנר מכר את נשמתו לשטן. ואז, פשוט מאוד, נגדו תביעה על הוצאת דיבה. הוא טען שקסטנר, הוא ראה אותו עם בגדי אס-אס, ועד ההצלה של הסוכנות היהודית, עם בגדי אס-אס, לבוא בגדי אס-אס, מעשן מקטורן עם אייכמן, ויושב איתו ברויס רויס. אז הייתה נגדו תביעת הוצאת דיבה על זה שהוא אמר את הדברים האלה נגד הנציג של ועד ההצלה, והיה משפט במחוזי בתל אביב, וגרינוולד ניצח. הוא הביא עדים. רבותיי, זה מזעזע. הוא הוכיח בבית המשפט המחוזי שבאמת קסטנר מכר את נשמתו לשטן, ובאמת עשה עסקה. במה מדובר? שימו לב, יהודים לא מאמינים לגרמנים, אבל הם מאמינים ליהודים, והגרמנים יודעים את זה. אז מה עשו הגרמנים? עסקה עם קסטנר. אתה תשכנע, הוא בא, קודם כל הוא בא לכל היהדות הונגריה של 800 אלף יהודי הונגריה, שהיו משהו כמו 5 קילומטר מהגבול, והם יכלו לברוח, ולא הייתה, לא הייתה לגרמנים כל כך שליטה עליהם. אבל שימו לב, הוא בא ואמר להם, אני הולך לעשות עסקה כדי להציל אתכם, תנו לי את כל התכשיטים, כסף, וזה אנשים הוציאו את הג'ולרי שלהם, את כל ה... והוא לקח את כל הכסף, את כל הכסף הזה נתן תשורה לאייכמן, כאילו עושה איתו עסקה להציל אותה. ואז הוא אומר להם, תעלו לרכבות, אתם הולכים לעתיד טוב יותר. עשיתי עסקה. והעסקה הייתה שהם עלו לרכבות והלכו לאן? למוות. לאושוויץ.
רבותיי, הוא הצליח להציב 1,600 איש שלו על הרכבת. אבל הוא בחר אנשי שמאל, אגרונומים, חילונים, ולא, זה היה טוב להם שהיהדות הבולשביקית, היהדות החרדית, תימחק מהמפה, זה בסדר. היטלר עושה את העבודה, זה מצוין. איך אומר דוד בן גוריון בספר שלו? הדם היהודי שנשפך באירופה זה השמן בגלגלי מדינת ישראל. זה לא בסדר. משהו קטן. אפשר רק קסנר היה, זה בעצם הסבא של חברת הכנסת. נכון. הרב דניאל, הרב ידבר על הגאולה, מה הולך להיות? אני מכין אותך, חכה. בשיטת הסלמי, חכה. צריכים את הפוקו-פוקו. רבותיי, עשי מה שרוצה לומר לכם, זה דבר אחד. זה לא הולך ככה. מה שרוצה לומר לכם, דבר אחד. תפסיקו להאמין לתשקורת ולתקשורת שהיא ממומנת על ידי רוטשילד. שהיא ממומנת על ידי גורמים כמו ה-CFR בארצות הברית כדי לשטוף לכם את המוח ולזמר לכם כל הזמן. עכשיו שימו לב, הנקודה היא ככה, שמדינת ישראל היא מעבדה שבה באים גורמים אנטישמיים ומשלמים כל הזמן הון תועפות של כסף לשלטון הערב רע, שיעשה ניסוי, כאילו ניסוי, הם יודעים את התוצאה, ניסוי על עם ישראל, ומה שקורה זה שמתים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני אשאל אתכם שאלה, משנת 2011 עד שנת 2015 היה ניסוי, חיסון ניסוי על 500,000 תינוקות. לא טוב. רבותיי, 10,000 ילדים מהם הם הפטיטיס בי, אוטיסטים. לא טוב, לא טוב. איך קראת? מה היה החיסון? הפטיטיס בי. רבותיי, תשמעו טוב, 10,000 מהם היום אוטיסטים. אתם חושבים שזה קרה במקרה, ואתם רואים את התחושה, וואו, נו, עכשיו עושים ניסוי על כל עם ישראל. עכשיו מדינת ישראל היא הניסוי של כל העולם, חברת פייזר. אשאל אתכם שאלה פשוטה. תגידו לי, חברת פייזר, בואו תעשו חשבון, יש 71, לא, 74, לא allegations, לא, לא, אישום, לא, לא כתבי אישום, אלא הרשאות על מרמה כלפי ממשלת ארצות הברית שהם הכניסו חומרים לא נכונים בתוך החיסונים, על, יש 2.3 מיליארד דולר תביעה נגד חברת פייזר על עיקור של מיליון נשים באפריקה, על שיתוק של 100,000 ילדים בהודו, על כל כך הרבה מקרים בניגריה, היה שם מקרה של, יש תביעה של 50,000,000 דולר. אתם יודעים מה? החברה הזאת, אני לא יודע איך היא קיימת בכלל. כנראה מישהו מאחור אני משלם את כל הכספים האלה כדי שהיא תמשיך לעמוד. לא, זה עדיין מגיע לביבי. לביבי את הכסף הזה. מי שמשלם את זה... רבותיי, מי שמשלם את זה, זה משפחת רוקפלר, רוטשילד. הם מממנים את... חברת פייזר היא מוציאה מהכוח אל הפועל את הדילול. אבל מי שבסופו של דבר... חבר'ה, בלי קריאות ביניים. לא מתייחסים, תמשיך. בלי קריאות ביניים, רבותיי. אני רוצה גם שתבין דבר אחד. אומרים לי, תשמע, כל הרבנים אמרו. אני רוצה לראות לכם סוד קטן. כל הרבנים נשענים על בן אדם אחד. הבן אדם הזה זה הרב פירר. הרב פירר הוא לא גדול הדור, אפשר לחלוק עליו, זה בסדר. גם על גדול הדור אפשר לחלוק. שנייה, נגיד שלא. נגיד, לצורך העניין, נגיד שלא. נגיד שהם לא יכולים טוב. פה לא מדובר על פסק הלכתי. פה מדובר על חקר המציאות לפני שאתה נותן פסק הלכתי. על איזה, על מה אתה נותן פסק הלכתי? אתה צריך לדעת מה המציאות. יש שבהלכות דיינים, שתבינו, יש הלכה, הדיין אסור לו לדון דין אמת. הוא צריך לדון דין אמת לאמיתה. מה זה דין אמת לאמיתה? הוא צריך לדעת, לחקור את המציאות לאשורה, לדעת מה המציאות, ואחרי זה, תורת אמת נתן לנו. אומר הרב פנחס שיינברג, שהאחים של יוסף דנו דין אמת. הם שיתפו את השכינה בבית דין, ופסקו, הם ידעו את כל דיני רודף, הם פסקו דין רודף על יוסף הצדיק.
אבל הם, זה לא הדין אמת לאמיתה, כי הם לא ראו במציאות שיוסף הוא לא הרודף. יש שני דברים לעשות, לחקור את המציאות עד תום, ואחרי שאתה יודע את המציאות עד הסוף, אז אתה יודע על מה לבסס את ההלכה שלך, ואז זה באמת רלוונטי. רבותיי, כאן זה נעשה, כל החקר המציאות נעשתה על ידי הרב פירר, והרב פירר, בואו אני אגלה לכם סוד, הוא עסקן, עסקן רפואי. עסקן רפואי, אוקיי, זה סבבה, הוא יודע איזה רופא יכול לנתח יותר טוב באיזה מקום, אבל אם הוא ירשום מרשם, prescription, מרשם רפואי, כן, לרשום לכם רצפט, הוא יהיה בכלא, כי הוא לא רופא. הוא לא יכול לרשום, הוא מהבונים עכשיו שימו לב, רגע, שימו לב, רב פירר, הוא לא רופא. לא, הוא לא רופא. לא היה פעם רופא. הוא לא היה פעם רופא. הוא עסקן רפואי. שימו לי מה שאני רוצה לומר לכם. האם עסקן, סליחה, אני לא רוצה לגמור על הגרון שלי, יש לי עוד הרצאות אחרי זה. תשתדלו ככה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה. אמן. יליב. אמן. הוא מהבונים. לא לצעוק סתם. הרב פירר למעשה חולק על מי? על ה-FDA, כי ה-FDA בעצם רושם 22 סימפטומים. מי זה ה-FDA? ה-FDA, רבותיי, שימו לב, זה מאות רופאים, זה מאות חוקרים בתחום. הוא יכול לחלוק בתור עסקן רפואי שהוא לא דוקטור על חברת על ה-FDA בארצות הברית? אין לו את הסמכות הזאת אפילו. הוא יכול לחלוק על חברת פייזר הפושעת שיש, כפי שאמרתי, שיש לנגדה 74 הרשעות בבתי המשפט של מיליארדים, מיליונים, שכותבת בפרוספקט של COVID-19, של קורונה, בעמוד 49, שיש חשש, לא ניתן לשלול חשש משמעותי של תופעת ה-AD, שזו תופעה אוטואימונית שהגוף, שהמערכת החיסונית תוקפת את עצמה. אי אפשר לשלול את זה. איך אתה חולק על מי שמייצר את החיסון ואתה אומר, לא, זה בטוח. אתה בא ומציג את זה למי? לרב קניבסקי, לרב אדלשטיין, לחכם שלום. איך אתה אומר כזה דבר? עכשיו אנחנו יותר מזה, אנחנו כבר אחרי זה. רואים תוצאות, רואים אנשים שמתים, שיש להם דלקת בקרום הלב, אנשים ש... בחורות צעירות שמתות פתאום, כל מיני תופעות, אני יודע, עיוותי פנים, מה לא? אפשר להגיד שזה בטוח, ויש הוכחה שזה לא בטוח. אבל צריך לחזור בו. רבותיי, אני אגלה לכם סוד. יש אדמו"ר שנתן הוראה לחסידות שלו להתחסן. ואחרי שהוא נתן הוראה לחסידות שלו להתחסן, הוא הלך ופגש את רב פירר. והוא פשוט שאל אותו שאלות נוקבות, כי זה אדמו"ר שכן מבין ברפואה. הוא שאל אותו שאלות נוקבות שהרב פירר לא ידע לענות עליהן. הוא שם אותו בפינה, ובסופו של דבר הרב פירר אמר, הייתי תחת לחץ ממסדי כבד. בבקשה. מה הייתי צריך? הייתי תחת לחץ ממסדי כבד, תחת לחץ, לחץ ממשרד הבריאות, לחץ ממשרדי ראש הממשלה, הייתי תחת לחץ ממסדי כבד. רבותיי, מי שפרסם את זה, זה אדם מאוד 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 נאמן, זה הרב יקותיאל פיש בסוד החשמל, שהוא מראיין את אותו חסיד שהאדמו"ר שלו שלח אותו לומר את זה. ורבותיי, הרב פירר היה צריך לפחות, לדעתי זה עניין של פיקוח נפש. מדובר פה בכוח נפש של כלל ישראל. לפחות עכשיו אני צריך לצאת, לקום ולצאת ולומר משהו. נכון, עם כל הבושה שיש בדבר, להיות גיבור ולא... מדובר בכוח נפש של כלל ישראל. לומר טעיתי. לא בושה לומר טעיתי. מה שעשה הרב סופר לבנה. מה טעיתי? אחרי שכולנו נמות? האמת היא שבואו, אני רק רוצה, לפני כן. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אני לא בא ומאשים את הרב פירר שהוא לא צדיק. אני אגיד לכם מה אני טועה. מכיוון שהוא מתעסק כל הזמן עם משרד הבריאות במשך 40 שנה, כי יש לו את יד עזרה ומרפא, ומכיוון שהוא מקבל תקציבים, או מקבל תמלוגים, ואני יודע מה, הוקרה וכו', קשה לו מאוד לבוא ולומר למשרד הבריאות שהנתונים שהם מציגים בפניו הם שקר, אבל מי שפה רימה...